אז ממשיכים. The mind is completely free of changing state. This is a sign of liberation. Changing states, זה המצבים של בעצם רג'סיק, תמאסיק וסאטוויק, כשאני אסביר את המילים האלה. רג'סיק זה בעצם projections, activity of the mind, reactivity, והזדהות שגויה. אם אני זה שחושב, המחשבות הן שלי ואני יוצר וכו'. בתגובתיות. המצב השני שזה תמאסיק, זה בעצם דולנס, כהות, ישנוניות, חוסר יכולת הבדלה, חוסר יכולת ריכוז, חוסר יכולת חקירה. המצב השלישי כמובן זה מצב של בהירות, אין שם הזדהות. כן, זה התודעה שהיא בהירה, היא הכי קרובה למקור האור לעצמכם. במצב הזה בעצם התודעה היא שקטה, היא לא בתגובה. כן? ויש, והמקור האור שזה אתם עצמכם זוהר דרכה. אין עננים כבדים או כהים או שחורים שהשמש לא זוהר דרכה. זה נקרא רג'סיק, תמאסיק וסאטוויק. הם גם, זה מעניין כי בהודו מחלקים את האוכל לזה. יש אוכל שהוא רג'סי, אוכל שהוא תמאסי ואוכל שהוא סאטווי. אוכל שהוא רג'סי הוא יהיה מאוד חריף, זה רג'סי. שום זה רג'סי, בצל זה רג'סי, בשר זה רג'סי. למה? מאוד אקטיבי. אוכלים בשר, אם זה חיה שהיא מאוד אקטיבי, סוס, אז יניע את המחשבות יותר. אוכל שהוא תמאסיק זה אוכל שמן, כבד, אחרי שאוכלים אותו זה תמאסיק, כן? ואוכל שהוא סאטוויק הוא קליל, הוא לא, והוא מביא בהירות והוא משקיט את התודעה, הוא לא גורם לה להיות אקטיבית. בתודעה, בגלל שהתודעה והגוף, בעצם הגוף הוא נמצא בתודעה וה... התודעה מזוהה עם עצמה כגוף פיזי, אז גם בתודעה יש לנו תודעה שהיא רג'סיק, זה אומר היא מאוד אקטיבית, היא חסרת מנוחה, היא הרבה בתגובה, כן? תודעה שהיא באותו רגע תמאסי, בעצם זה הכיסוי. היא מכסה על המקור, אין לה יכולת שום הבחנה והבדלה. וגם אם היא יודעת שהמחשבות היא לא אמיתיות, היא מאמינה שזה אמיתי. ותודעה בהירה, בעצם היא, יש לה את הידע משתקף מתוכה, יש לה את היכולת ריכוז, הבדלה וחקירה לתוך בעצם עצמך. כן, זה נותן בהירות ופשטות. מה זה? שלושת המצבים? שלושת המצבים האלה בתודעה ברגע משתנים. רגע אתה, יש בהירות, שנייה יש כיסוי, אחרי רגע מקרינים איזה סרט, מאמינים שזה אמיתי, מביאים איזה דעה, כאילו זה באמת חשוב, מתחילים להתווכח, להגן עליה, להריב עליה, נפרדים, הולכים, חוזרים, או, לא, זה היה רק רעיון, פתאום יש עוד פעם בהירות. מה זה אומר שאתה אומר שהתודעה רג'סיק היא יכולה להאמין שמחשבות הן אמיתיות אפילו שהיא יודעת שהמחשבות הן אמיתיות? לא, בתמאסיק, שיש כיסוי. אז מה זה אומר? זה אומר, יש בך את הידיעה שמשהו לא אמיתי, ובכל זאת את מאמינה שזה אמיתי, עכשיו את מגינה על הדעה הזאת כאילו זאת האמת המוחלטת. רק משהו בתוכך יודע, רק יש כיסוי, יש שכחת לרגע, ואפילו שאת יודעת שזה לא אמיתי, כי כבר את חובה שאין מחשבה שהיא אמיתית, את מגינה על המחשבה הזאת כאילו זה האמת, ואת הולכת, יוצאת למלחמה, פטרועות, כאילו זה, זאת האמת המוחלטת. מגינה על איזה אשליה. אני יכול לשתף משהו? שאני יודע, בזמן שעושים תרגול, אז
רוב הזמן אני הייתי בשפיטה, לא אומר עכשיו מה שאני חושבת, אני ברגרסיה, אני כמה שאני וכמה שאני עשיתי לקבל את זה, שזה בדיוק שצריך לקרות וזה, אז זה היה שם איזו רגיעה קטנה ושוב היה את השפיטה, זה בדיוק שאתה מסביר עכשיו. אחד, זה שילוב של שני, גם תמאסיק וגם רג'אסיק, מה זה אומר? אם ניקח את זה, נתן עוד שלוש מילים לתאר את זה, סאטוויק זה קלאריטי, בהירות, תמאסיק זה ויילינג, כיסוי, ורג'אסיק זה פרוג'קשן, אקטיביטי. ברגע שאני, השפיטה זה כבר אקטיביטי, התודעה היא בתגובה, נכון? רק היכולת הבדלה, האי יכולת הבדלה זה כתוצאה מכיסוי. יש כיסוי שגורם לדברים לראות אחרת ממה שהם. מה זה אומר? זה נראה כאילו אני זאת ששופטת, זה נראה שאני זאת שאני בעצם הישות נפרדת, ואני זאת שמנסה להרגיע את עצמה, וכל זה זה בגלל ששכחת, ואין לך את הבהירות שבכלל זה לא את. התודעה רק עוברת ניקוי עכשיו. בעצם הכל עולה לפני השטח להתנקות. This means it's something in between what she is describing. In between to get to sattvic state. יש availing the projection simultaneously happen. מה זה אומר? זה אומר, אם אני רואה נחש, סנייק. כן, וזה אומר משהו כיסה על הנחש, there's a veiling, and then the mind project a snake. אז יש כיסוי ובעצם הקרנה או הלבשה. Supreme position. Supreme pose the snake on the rope. אז הם ביחד. הם ביחד. זה אומר גם למיינד טו דיזולב, להתפוסס באותו רגע, הוא נע מפרוג'קשן, ויילינג, קלאריטי, סורס. אז לכן, הג'רני פור דה מיינד, זה מהפרוג'קשן אינטו דה ויילינג, פום דה ויילינג, אינטו דה קלאריטי, קלאריטי אינטו דה סורס. אני אגיד בעברית, נכון? לא אמרתי. מההקרנה, הפעולה של התודעה לכיסוי, ומהכיסוי לבהירות, והבהירות מתמזגת למקור. המקור זה שקט מוחלט שלא משתנה. Pure consciousness. זה מי שאת. זה מי שאת. כן, זה רק שם, כי אנחנו משתמשים במילים. זה לא, כמובן, זה בחוויה, זה מעבר לשם בצורה. It's beyond name and form. The name is just a pointer. השם זה רק הצבעה, זה לא הדבר עצמו. אני לא הבנתי מה זה ה-veiling. Veiling? Veiling זה כיסוי. מה זה אומר כיסוי? השטיח עכשיו מכסה על הרצפת עץ, נכון? בשביל לראות מה יש מתחת, יש לנו להסיר את הכיסוי. גם אם נדע שזה כיסוי, עד שלא הסרנו את זה, לא נראה מה יש מתחת. אז הכיסוי, הוא יש לו הגדרה גם, הוא גורם לדברים להיראות אחרת ממה שהם. הוא מכסה, ואז זה נראה אחרת ממה שזה, ואז התודעה מקרינה על זה. Okay? עכשיו, איפה חווים את הוויילינג, את הכיסוי? אתם יכולים לחוות את השקט, ואתם ממש חווים שיש רק שקט. ואז פתאום מופיעה מחשבה, והחוויה של השקט לא משתנה, תשומת לב נע למחשבה, פתאום זה כיסה על החוויה. עכשיו כששואלים את השאלה, ללא המחשבה הזאת, מי אני? היא נעלמת. והכיסוי גם נעלם.
ואז החוויה של עצמי, של שקט מוחלט, נשארת. אז הכיסוי הוא כל כך מטעטע, אנחנו לא יכולים לדעת מהו, אנחנו משתמשים במטאפורות, רק אפשר לחוות את ה... איך מחשבה מכסה על משהו שאי אפשר לחסות עליו. זה כמו איך ענן מכסה את השמש, ענן לא יכול לחסות שמש. לא, אין מצב שענן מכסה באמת שמש, השמש הרי לא מושפעת מהענן, היא בכלל לא מודעת לענן, והיא בכלל, הענן לא משפיע על השמש, רק יש אשליה ותעתוע שהענן מכסה על השמש. אותו דבר פה, יש איזו אשליה שמחשבה באמת יכולה לחסות על השקט שלא זז ולא משתנה, רק המחשבה לעולם לא מכסה על השקט, השקט לעולם לא מושפע. הוא לא משתנה. זה גם החוויה. כיסוי והשלכה בעצם אמרנו שהם קוראים יחד. נכון? והשלכה היא פעולה של התודעה. הכיסוי זה משהו פסיבי שקורה? למרות שהוא בתנועה, אנחנו יכולים לראות אם ניקח את זה במנגנון בתודעה, המחשבה אני היא זאת שמכסה. וזו תחושה של אני, ישות נפרדת. ואיך שיש את התחושה הזאת, או אותה מחשבה מופיעה, ישר יש עוד תמונות, מחשבות אחרות. ואז יש מערכת יחסים בין אני לתמונות האלה. או אני חושב אותם, או אני מדמיין את זה. או בעצם הראשון זה אני זאת שחושבת, אני זה שחושב, אני החושב. כן? אז אני מכסה על מי שאני באמת, שזה גם תחושה של אני. רק של אני ללא, באופן, ללא שום מחשבה. ואז יש עוד תחושה של אני שמופיעה, היא מכסה. התחושה של האני הזאת זה אני, ישות נפרדת, גוף פיזי, עם כל מיני אמונות ורעיונות ודמיונות וזיכרונות ועבר ועתיד. תחושת האני, הנפרדת, לא המוחלט, יכולה להתחקות כאני המוחלט, זאת אומרת נגיד להיות תחושה של סטילנס או משהו כזה שיכול... העניין הוא שזה זה יכול, רק זה לא באמת, כי תהיה שם תנועה עדיין. וכשזה ייעלם, מה שנשאר זה מוחלט, זה לא זז, זה לא... זה כמו לא... של מחשבה, כן? יש איזה, יש... בגלל שזה לא קבוע, זה לא מוחלט, כשקצת נוכחים מספיק לזה, זה גם משתנה. יש תנועתיות. כי זה... החוויה של האני שמשתנה, בלי קשר למחשבה. רק התחושה של האני, שהיא לא המוחלט, היא עדיין תחושת נוכחות שמשתנה. כן, העניין הוא זה לא יישאר, כי יש תנועה. כן. אז איך אפשר בעצם להבדיל בין... זאת אומרת, אני משערת שאני יכולה, אני לא יכולה לדעת, לכן אני שואלת. ברגע שאת חווה את עצמך, זה... זה לא משתנה. כן. זה מוחלט. כן. מה זה אומר? זה הכל, זה כמו... כזה. כן. כי לפעמים חווים שקט, רק יש מין תנועתיות כזאת, וזה עדיין ההשתקפות. זה לא הדבר עצמו בלא. רק כבר אז יש יותר שקט, רק זה עדיין ההשתקפות. יש משהו עדיין, זה משתקף דרך משהו, דרך הדשה, שקטה. כשאין את ההדשה, בום, זה לבדו. כן. אז חווים את זה. וההמשך, dispelling all attachments and fixing the mind firmly in the self,
pure, aware, clear awareness arises. Persist in the practice of that awareness. Dispelling all attachments, זה להסיר כל צמדויות, and fixing the mind firmly in the self, ולהגן את התודעה באופן firmly, firm, כן, firm, יציב אולי, firmly in the self, self זה עוד מילה לעצמי, מי שאתם באמת, pure, clear awareness arises, טהור ומודעות בהירה זורחת, persist in the practice of that awareness, persist, כן, להמשיך, להתמיד, בתרגול של אותה מודעות. Those who meditate on the Supreme Self, אלו שמעוגנים או על ה-Supreme Self, על העצמי העליון, and become established in it through constant practice, ומתבססים בתוך העצמי על ידי constant practice, תרגול מתמשך, will reach the supreme abode. ישיגו את supreme self, which is beyond birth and death, שהוא מעבר לידה ומוות. בגוון שרי רמנה מהרשי, רק זה אוספים, זה אולי שלא, אין לי מושג. רק אם מסתכלים פנימה, זה בדיוק התהליך של התודעה בעצם להתמוסס בעצמך. To dissolve into your true self. This is exactly the imaginary process for the mind to dissolve into the self.